עוז, שלום. מה העניינים? אתה מייסד ו-CTO בפיקסלוט. נכון. מה אתם עושים? פיקסלוט בעצם מייצרת מערכת להפקה אוטומטית של שידורי ספורט בכל הרמות ובכל סוגי הספורט, החל יש לנו מערכות בפרמייר ליג או בכל קבוצות הצמרת, עד למגרש חובבני בסין. ובעצם אנחנו שמים מערכת של מצלמות שלנו, והיא מייצרת משחק שנראה כמו שידורי טלוויזיה, אבל בעצם ביח בן אדם בלופ. זאת אומרת, אם אני מבין, אם אתה יכול טיפה לקרב אליך גם את המיקרופון, נשמע אותך יותר חזק. כן. אתם מרשתים את המגרש במצלמות, כן. נכון? כמה מצלמות סביב... זה ראש מצלמות שלנו, שהוא ממוקם במקום אחד. בצד, הוא מכסה את כל המגרש, הוא נותן זווית אחת. גוש אחד שיודעת לזהות לבד מהלכים? היא יודעת לזהות לבד מהלכים, יודעת לזהות היילייטים בשביל ליצור תקציר, או אחרי זה ליצור ריפליים בתוך המשחק. זאת אומרת, זה מייתר לחלוטין, במצב האידיאלי, האופטימלי, את העבודה של ניידת שידור, צוות שידור, במאי, צלמים, עורך, כל הדבר הזה. הדגש פה אבל לא להחליף שידורים קיימים, אלא ההפך, לפתוח את כל העולם של הספורט האמצ'ור, שמדובר על, רק בארץ, בכל מדינה יש עשרות אלפי מגרשים וקבוצות שבעצם אף אחד לא רואה את המשחקים שלהם. כן. המטרה היא לעשות את זה בעצם נגיש לציבור. זאת אומרת, את הקרם, את הקצפת, זה לא יכול להחליף, כי זה לא נותן מוצר מקצועי כמו בני אדם בסופו של דבר? חסר פה יש הרבה זוויות שיש בדרך כלל, ויש סלואו מושנים, מצלמות מאוד יקרות. הרעיון פה זה ציוד מאוד זול, מאוד פשוט להתקנה. מה אנחנו רואים עכשיו? דוגמה, אתם רואים פה עכשיו את העקיבה שלנו אחרי הכדור, שעל בסיסה אנחנו יוצרים בעצם את הצלם האוטומטי. ככה זה נראה בעצם שמה שבסופו של דבר הפיד שיוצא החוצה. בנוסף לפיד הזה, שזה הפיד הערוך, אנחנו מייצרים גם פיד פנורמי שמאפשר למשתמש קצה בעצם יכולת לראות. שוב, התנועות של המצלמה שאנחנו רואים עכשיו, שהיא זזה ימינה-שמאלה, זה לחלוטין אוטומטי, נכון? אין שם צלם שסובב את המצלמה. אין פה אף בן אדם בלופ, כולל לזהות האם היה סל או לא היה סל, ולחתוך את זה בדיוק באירוע, ולהכניס את זה או כריפליי בזמן שלא משחקים. כן. גם זה? זה גם. זאת אומרת, הוא פותח וסוגר את הפריים לפי כן, הוא יודע לזהות. השאלה אם הפריים אוטומטית תמיד על שדה המשחק, או שגם אפשר לתפוס קהל למשל, או דברים שמחושים בהציע. הפיד האוטומטי הוא עוקב אחרי האקשן, כמו בטלוויזיה. האנד יוזר בסוף, הצופה, יש לו עוד פיד, שזה פיד פנורמי. כן. ובעצם הפיד הזה, אתה יכול לקבוע מה אתה רוצה לראות. אתה יכול להסתכל עכשיו בכלל רחוק מהכדור, לעצור, ליצור לעצמך את הריפליי שלך, וזה יכול להיות גם במשחקי פרימיום, כי תחשוב עכשיו במשחק כדורגל הכי חשוב שיש, עדיין אתה רואה במשחק בטלוויזיה את השידור טלוויזיה של המפיק, אתה רוצה לראות דווקא מה קרה, מה השוער עושה. אבל אני חושב שפחות משידורי פרימיום, הם רואים כאילו משחק של ילדים. בדיוק. זה ליגה ראשונה ביפן לדוגמה, שלא משודרת. כן. שהיא לא משודרת, יש רק משחק מרכזי משודר. זהו, זה נותן מענה, אני חושב, ברמה של להגיע למסות, אל המשחקים הגדולים. הרעיון הוא... כמות משחקים גדולים. כן, אנחנו... כבר היום אנחנו מעל 1,000 הזמנות בעולם, והרעיון הוא... איפה? בסין, בארצות הברית, בהולנד. איזה מגרשים אתם מרושתים בסין, למשל? אז בסין, ממש, אנחנו מגיעים לאחרון המשחקים, הפייפר פליי השכונתיים, מגרשים ששם... סתם שכונות? שכונות. ששמות את המערכת הזאת במגרש השכונתי. כן. ויש לך מגרש, יש לך אולי 2 מטר מהמגרש קיר, שזה אתגר מאוד מאוד קשה. אבל אתם שמים את המערכת, מי משתמש בזה? קבוצות מקומיות? מאחורי זה מאוד שונה, בכל מדינה זה קצת שונה. בסין לדוגמה מדובר על אתר ספורט מאוד גדול, כדוגמת ערוץ הספורט, שנותן את זה בחינם, ומכניס ספונסרשיפ, מכניס וירטואל בטינג, מכניס כל נושאים, המון נושאים של סושיאל נטוורק. הכל סביב זה, בעצם זה המודל העסקי שלו. יש מקומות אחרים שנגיד ילד משלם, לא יודע, 200 שקל בחודש על החוג שלו, עכשיו שלם עוד 20 שקל בחודש בשביל לקבל וידאו חי של כל המשחקים שלו. זאת אומרת, תיאורטית, אם אני והחבר'ה שלי משחקים בספורטק ויש שם מערכת כזאת, אנחנו יכולים לקבל תקציר מצולם וערוך עם היילייטים. אולי תשלם את זה עוד $1 בחודש. כן. אבל זה באמת לחובבנים שבחובבנים. אני מבין שגם ליגות נמוכות אפשר... אז ליגות נמוכות, לדוגמה, ביפן שאנחנו דיברנו, אז כן מדובר שם על שידור וובקאסטינג, ושם יש שידור אוטומטי. יש לנו עוד כמה דרגות של מערכות, יש לנו מערכת שזה סמי אוטומטי, כמו יש לך צלם אוטומטי, אבל אתה יכול להכניס עורך ואיש צלם שיכול להכניס ריפליים ודברים. עכשיו, שוב, זה פרוס
אמרת קודם, זה בנקודה אחת במגרש, נכון? זאת אומרת, זוויות הפוכות. יש אפשרות להכניס עוד זוויות. אלא אם אתה מוסיף עוד מערכת ועוד מערכת. יש אפשרות להכניס מצלמות בודדות, שאתה יכול לקפוץ עליהן, או בצורה אוטומטית. אנחנו יודעים לזהות מתי יש משחק, מתי אין משחק, ויודעים להכניס בזמן שאין משחק, או פרסומות, אם רוצים להכניס ספונסרשיפ, או ריפליים. אוקיי, אם אני עכשיו הבעלים של קבוצת כדורגל מליגה נמוכה בישראל, ויש לנו מגרש קטן וצנוע בעיירה הנחמדה שלנו, ואני רוצה להתקין את המערכת הזאת, מה העלות של זה? העלות, אני לא אכנס פה לעלויות, כן? כי זה מאוד מאוד תלוי, אבל בגדול זה עלות של, בוא נגיד, פחות מהמערכת תאורה שלך, ופחות ממערכת סקורבורד שיש לך פשוטה, כן? זה אמור להיות בסוף מותקן בכל אצטדיון. אנחנו לא עובדים מול קבוצות קטנות בארץ או בכל מקום אחר בעולם, כי בעצם אנחנו מדברים פה על המסות. אז לדוגמה, גם בארץ, כמו בסין, כמו בצרפת, כמו בגרמניה, אנחנו עובדים עם גופים מרכזיים, שזה גופי מדיה בדרך כלל, גופי פרודקשן, שהם יש להם גישה לאלפי מערכות. זה עובד בארץ? בארץ עכשיו אנחנו בתהליך, יש לנו כמה קבוצות של בטא, אבל זה לא נחשב, אנחנו עכשיו בתהליך עם אחד מגופי המדיה הגדולים, להתחיל ליצור mass deployment שזה בארץ. תגיד, שאתה רואה תקציר של משחק כדורגל, נגיד ליגה א' או סתם, שמערכת, או לא משנה איזה משחק, מה רמת הפיניש של זה? כמה זה נראה, כמה זה יהיה לי משונה בעין לראות את זה, ואני יודע שאתה, זה שלך, כן, אז לא תגיד שזה גרוע, אבל... תראה, זה... הרי זה מוצר פחות מלוטש מן הסתם. נכון, אבל... לא, זה מאוד תלוי גם אם אתה שם בן אדם בלופ בסוף, כי אם זה ליגה, אז כן יהיה בן אדם בלופ שיעשה אולי את ההיילייט, הוא יחתוך בעצמו, הוא יבחר מה כן לשים, מה לא לשים. אבל זה נראה טוב, אם לדוגמה השידורים, ובגלל זה גם ליגות לוקחות את זה, כן? נגיד ביפן עכשיו, כמו שאמרתי, כרגע מדובר על ליגת גם כדורסל, גם רוגבי, גם ענפים אחרים שבוחנת את זה, להשתמש בזה בשידורים. לרוב זה לא היה משחק פרימיום, אבל זה כן יהיה המשחקים צריכים להבין שהעלות היא דרמטית פחות. היא בסדר גודל פחות, דברים שלא היה אפשר לשדר קודם. זאת אומרת, היום משחקים נגיד שמחוסים בצורה, לא המשחקים המרכזיים, אלא משחק נגיד 5 או 6 או 7 בחשיבות שלו מבחינת ליגה, שלשלוח אפילו צלם עם מצלמה, זה יותר זול בשוטף להפעיל במגרש כזה גם מצלמה אוטומטית? הרבה יותר זול. שהיא נותנת זוויות רבות יותר זה ייתן לך הרבה פעמים גם איכות טובה יותר של צלם, בגלל שאנחנו, האלגוריתמיקה שלנו היא יודעת, לא אכנס לפירוט, אבל לצפות את העתיד ואיכשהו לתת תנועה מאוד חלקה ומאוד נעימה. אנחנו כן יודעים לתת ריפליים בצורה אוטומטית. כלומר, בתוך המשחק אתה יודע לדחוף ריפליים, מה שבצלם בודד אתה לא יכול, אתה צריך מכרות לחדר הפקה. ובעצם עובדה, היום, כשהחומרה היא מאוד זולה וכל זה, לשלוח בן אדם בסוף, זה העלות הגבוהה. ושוב, אנחנו לא מחפשים להחליף את הצלמים, אלא מחפשים לפתוח עוד המון קונטנט שהיום אין אפשרות לצלם. המון משחקים שלא מסוכרים פשוט באמצעות זה. השאלה אם זה יהיה השלב הבא, זאת אומרת, כי כשיש מוצר אז רוצים לנסות גם לשפר אותו בעתיד, והשאלה אם השלב הבא כן יהיה להחליף כבר לחלוטין גם במשחקים הבכירים. אני לא יודע לאן זה יגיע, אבל יש לנו כל כך הרבה ללכת בתוך התחום, בתוך האמצ'ור. אתם לא מבינים את הפוטנציאל שיש שם. כלומר, בכל מדינה מדובר על הרבה עשרות אלפי קבוצות ומגרשים שהיום לא מכוסים. והמספרים, שאתה נכנס למספרים, אפילו בארץ, אתה מגיע להרבה אלפי מגרשים שלא מכוסים, ובסוף אם אתה עושה את החשבון כמה כל אחד מוציא על הנעליים שלו, על המכנסיים שלו, על המינוי למועדון, הוא תמיד ירצה לשלם, לא אכפת לו לשלם עוד קצת בשביל גם לראות אותו, את עצמו. היום כולם דור... ובלי שום קשר כמובן למפרסמים, גופים גדולים שאולי זה האינטרס שלהם גם לפרוס את זה כדי שהתוכן שלהם יעבור עם הפרסומת שלהם. צריך להיות מעניין לבן אדם לראות עצמו. אם הוא משלם או ספונסר משלם את זה, או שניהם, אבל בסוף היום כל אחד רוצה לראות עצמו, לפרסם את עצמו, לפרסם את הגול של הבן שלו שעשה במשחק, וברגע שזה בלחיצת כפתור, תחשוב, אתה גמרת את האימון שלך, אתה מקבל בפוש למייל שלך עכשיו את ההיילייט שאתה עשית, ישר את הכפתור הבא זה לפרסם את זה ברשת החברתית. מעניין, טוב. גל עוז, תודה רבה לך. בהצלחה.